החברים שלנו מתחלקים לשתי קבוצות. אלה שחושבים שזה שאנחנו נוסעים לרומא עם כל הילדים זה אמיץ, ואלה שחושבים שזה מטומטם. אנחנו נגלה. אז מי צודק? אנחנו נראה איך תתנהגו ואז נחליט. יובלי, כל הכבוד לך. אבא, הבטחת לחצוצה הצבאית. גרקו. גיל אותו טוב. ילד אוהב קפה, נכון? מגיל צעיר הוא שותה. לא, אין לתאר. אספרסו. מה מתפתח מותר? אלכס, את רואה את המבנה הזה? הוא עתיק, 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 עתיק. את לא יכולה לשאול אותי כאלה שאלות, את מראה. אני אראה את זה. איך זה? מולה. איזה טעם זה? מה זה? החול הזה? כן. מה סיגנל עושים? ילד אחד עם בלון, שני ילדים עם גלידה, יש 4 שניות של שקט, זה אירוע מרגש, ואנחנו הולכים תכף מפה לעוד בית קפה ממול, לרוזטי, כי אפשר להפסיד. אוי, הקפה שלנו הנה מוכן. הקפה מוכן. יש לי הרעלת קפה, תראו איתי, אני נראה כמו קפרזה על הבוקר. איך הפיצה הזאת? טובה או לא? לא טובה, מקום אחרון. מה? יובל, איך הפיצה? טעים? טעים לו. איזה טעם הגלידה שלך? תחתונים. יש מאפייה שאנחנו תמיד באים הנה, פורנו, בפינה. כל מיני בצקים כאלה. מה? עוד? בואי. אז מה את אומרת? עדיף לנסוע לרומא עם ילדים או בלי ילדים? עם? מקבלים ילד. כי אז מקבלים. מה? כי אז מקבלים אותנו. מי מקבלים מתנות? ילדים. אבל מה עם ההורים? שגמורים מהעייפות והרוסים ואין להם כוחות יותר. בעיה שלהם.